שאלה מעניינת מאוד. מאיפה היו לבני ישראל כל כך הרבה עצים במדבר לבנות משכן? הרי החומר הכי בסיסי והכי חשוב לבניית המשכן, עליו אנחנו לומדים בפרשת תרומה, תצווה, כי תישא, פרשת ויקל, פרשת פקודי, היו העצי שיטים, באנגלית קוראים להם אוקשיה ווד. הם ממשפחת הארזים, עצי ארז, סידר ווד. ועיקר מבנה המשכן ורוב כלי המשכן נוצרו מעצי שיטים. הביטוי עצי שיטים או שיטים חוזר על עצמו עשרות פעמים בפרשת תרומה או בפרשיות הבאות. מאיפה היה להם כל כך הרבה עצים? שאלה זו שואל רשי בהתחלת פרשת תרומה. קדוש ברוך הוא אומר למוישה, וזאת התרומה שתיקחו מאיתם זהב, כסף, נחושת, אורות אלים, אדמים, אורות חשים ועצי שיטים. כותב רשי בספר שמות פרק כ"ה פסוק ה', מאין היו להם עצי שיטים במדבר? פירש רבי תנחומה, יעקב אבינו צפה ברוח הקודש העתידים ישראל לבנות משכן במדבר, והביא ארזים למצרים ונטע אותם וציווה לבניו לתלם עמהם כשיצאו ממצרים. גם מאוחר יותר בפרשת תרומה בפרק חבב פסוק תסבב על הפסוק ועשית את הקרשים למשכן עצי שיטים עומדים, שאל רשי היה לו לומר ועשית קרשים. למה כתוב ועשית את הקרשים בהי הידיעה? ועשית קרשים למשכן עצי שיטים עומדים. מה זה ועשית את הקרשים? מאותם שעומדים ומיוחדים לכך. כבר היה להם מזומן עצים שהם ידעו, הם עצים שאנחנו נשתמש בהם כדי לבנות את הקרשים למשכן. ורשי חוזר על הסיפור הזה, יעקב אבינו נטע ארזים במצרים, וכשמת ציווה לבניו להעלותם עמהם כשיצאו ממצרים, ואמר להם שעתיד הקדוש ברוך הוא לצוות אותם לעשות משכן במדבר מעצי שיטים, ראו שיהיו מזומנים בידכם. לכן כתוב ועשית את הקרשים, זה לא רק קרשים, הם כבר המתינו ליעד המיוחד שלהם שמהם יבנו את המשכן לקדוש ברוך הוא. ופה המפרשים שואלים שאלה גדולה ולכאורה שאלה פשוטה. פירוש זה של רבי תנחומה לכאורה הוא דברי אגדה. זה מדרש אגדה מעניין מאוד, אבל אין לכך שום מקור בפשוטו של מקרא. מה הכריח את רשי לכתוב את זה? הרי לרשי יש יסוד גדול ששזור על פני כל התנ"ך. רשי כותב בפרשת בראשית וחוזר על זה כמה פעמים, אני לא באתי לפרש אלא פשוטו של מקרא. רשי לא מצטט רוב המדרשים של חז"ל על הפסוקים, הוא רק מצטט מדרשים כאלה ופרשים כאלה שנועדו להסביר לנו את הפשט בפסוקים. מה הכריח רשי פה כדי להסביר איך היו עצי שיטים במדבר לצטט מרבי תנחומה מדרש אגדה זו מעניינת? שיעקב הביא ארזים למצרים כשהיה יכול לפרש את כל העניין בפשטות. קחו למשל פירוש של רבינו אברהם אבן עזרא. בהתחלת פרשת תרומה כותב אבן עזרא ככה, הנה המצרים חושבים כי לזבוח הם הולכים. הם חשבו שבני ישראל יוצאים ממצרים כדי לעשות קורבנות במדבר ואחר כך ישובו, ועל כן השאילו כל הכלי כסף, כלי זהב, שמלות, כי חשבו שהם חוזרים. ואיך יוציאו, שאלה אבן עזרא, ואיך יוציאו קרשים רבים, אורך כל אחד מהם עשר עמוד, גם בריחים, והם עברו על מצרים מקום המלוכה, מה הייתה התשובה של בני ישראל לשואליהם? למה יוליכו עצי שיטים כשהם הולכים לסבוח דרך שלושת ימים, שאלה אבן עזרא? מה הייתה התגובה של עם ישראל לשאלה כזו? והנה לא ידענו, אומר רבינו אברהם אבן עזרא, אם קבלה הייתה ביד אבותינו שממצרים הוציאו, גם אנחנו נסוד על משמעתם. ואם סברה היא, יש לבקש דרך אחרת. ונאמר, כי היה סמוך אל הר סיני יער עצי שיטים, וקרתו את כל היער. זה פירוש של אבן עזרא. דון יצחק אברבנאל בפרשת תרומה כותב ככה, רחוק הוא שנאמר שהוציאו עמהם והעבירו בים. באמת עברו עם, היה, עברו עם כל העצי הארזים האלה בכמות אדירה או גדולה?
העבירום כולם דרך הים? אומר הברבנל, היותר נכון הוא שהיו באים עמים מכל הסביבות אל מחנה ישראל למכור כל מיני סחורות. במסכת יומא אומרים חזר שהיו תגרי אומת העולם. הרי היהודים גם כשהלכו במדבר היו מקומות יישוב מסביב להם. היו סוחרים שהיו מגיעים למכור סחורה. ומשם קנו שמן למאור, בסמים ושמן למשחה ולקטורת, כי אין לחשוב שהציעו את כל זה ממצרים. ומשם קנו גם כן עצי שיטים, כותב דון יצחק אברבנל. אז מה הכריח רשי לפרש בפשוטו של מקרא ולצטט כל המדרש הזה על יעקב שמאות שנה לפני כך הביא שתילים של רזים ונטע אותם וציווה אותם להוציאה ממצרים כשייצאו? למה לא לפרש כפירוש שאר המפרשים? שאומרים שמצאו עצים, אם מצאו עצים ביער אצל המדבר או שקנו את העצים. זכיתי פעם לשמוע על זה ביור מהרבי מלובביץ', זה היה בתוועדות שבת פרשת תרומה ווב עודר, שישי באדר, תוף של ממזיין. והרבי הציע הסבר כזה. איך נפתח את פרשת תרומה? השם מדבר על משה ואומר, דבר על בני ישראל ויקחו לי תרומה. מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב, כסף, נחושת, אורות אלים מאדמים, אורות חשים, עצי שיטים. ופה היא השאלה הגדולה של המפרשים, מה זה ויקחו לי תרומה? היה צריך להיות כתוב דבר על בני ישראל, ויתנו לי תרומה. לא ויקחו, הם לא לוקחים את התרומה, הם מעניקים, הם נותנים את התרומה. היה כתוב, צריך להיות כתוב, ויתנו לי תרומה, ויביאו לי תרומה. מה היה לו שם ויקחו? הספונו, רבינו עבד יוספונו שאל את זה ואומר, ויקחו לתרומה, לדבר על בני ישראל ותגיד להם, כן, שאני רוצה שהגבאים יבואו ויקחו ויגבו מהם צדקה לבניית המשכן. בסדר, אבל למה התורה מדגישה את התפקיד של הגזברים, של אלה שאוספים את הצדקה, ולא העיקר התפקיד של המעניקים שלנו, אומרים, דברו בני ישראל ויתנו לי תרומה. לא, דברו בני ישראל ויקחו, הגזברים יבואו ויקחו מהם התרומה. וחוזר על זה שלוש פעמים, וזאת התרומה שתיקחו מאיתה. מאשכול אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי, כתוב, מאת כל אשר ידבנו ליבו, ייתן את תרומתי. וזאת התרומה שיתנו, אשר יביאו. מזה הבין רשי שהתורה רוצה להדגיש משהו. מה רוצה התורה להדגיש? התורה רוצה ללמדנו שכל הדברים שנמנו בה כתוב, שהם נדבת המשכן, כבר היו ברשותם ובידם של בני ישראל מקודם לכן. ולא הייתה חסירה אלא פעולת הקיחה מהם בלבד. כלומר, אם היה כתוב לשון נתינה, דבר על בני ישראל, ויתנו לי תרומה, או ויביאו לי תרומה, המשמעות שיש חיוב על הנותנים לתת, וזה כולל גם כל ההכנות. תעשו כל מה שאתם יכולים כדי שתוכלו לתן או להניק. אם אתם צריכים לכרות עצים, בבקשה, פז'לסטה, תלכו לקנות עצים. אתם צריכים לקנות עצים? בחפץ לב, תלכו לקנות עצים ותביאו את הנדבה שלכם. לכן התורה משנה את הלשון ואומר, ויקחו לי תרומה. מה זה מדגיש? שמצד הנותן הכל מוכן. לא חסר פה רק מעשה הקיחה של הגזבר. עכשיו נבין את פירוש שאלת רשי. עצי שיטים, מאין היה להם במדבר? מה השאלה הגדולה? אבן עזרא אומר, היו יערות, היו עצי שיטים, והלכו לקבל עצי שיטים. הברבנל אומר, הלכו לקנות, היו ערים, היו שבטים, היו מדינות שונות, היו תגרי אומות העולם שהסתובבו שם. מה השאלה של רשי? השאלה של רשי הוא, מאין היה להם עצי שיטים מוכנים בידם במדבר, שלא היה חסר אלא כיחה? הדגשת רשי במדבר זה לא כי אין עצים גדלים במדבר. יש עצות לכך. אלא שאין דרך בעצם להשתמש בעצים, או בפרט עצים כאלו, או בפרט בכמות אדירה כזו, ביותם בדרך במדבר. תגיד שלא חסר רק מעשה כיחה, זה מוכן אצלם איך? על זה מפרש רשי, פירש רבי תנחומה,
שיעקב אבינו צפה ברוח הקודש עתידים ישראל לבנות משכן במדבר, הביא רזם למצרים, נטעם, ציווה לבניו להתלם מהם כשיצאו ממצרים. אז כל העצים האלה כבר היה מוכן בידם ולא היה חסר, אלא מעשה כיחה של גזבר, ויקחו לי תרומה. בסדר. אבל סוף סוף, לכאורה כל העניין נראה מוזר. עצם הסיפור. לבד השאלות של האבן עזרא, של הברבנל, של עוד מפרשים. הגה עצמך. מהו העניין? לשאת עצים מארץ כנען, מארץ ישראל, לנטיע במצרים, לשימוש בבניין שיבנה מאות שנים מאוחר יותר. למה היה צריך יעקב לעשות את זה? נניח שיש לרש"י הכרח לפרש את זה, והוא מצא מקור במדרש רבי תנחומא, בסדר. אבל עצם הסיפור מוזר. בוודאי יעקב יודע שצריכים עצים למשכן, אין מחסור בעצים במצרים העשירה. מצרים הייתה מעצימה עולמית בתקופה ההיא. יוסף הוא ממש ברבר. אז יכול להגיד להם, חבר'ה, כשיוצאים, תיקחו ארזים ממצרים. בכל מקרה, אפילו נגיד שאין ארזים במצרים. תמיד אפשר היה להשיג אותם במחיר, במקום ששם צאצאיו של יעקב ימצאו את עצמם. כאמור לאל, אפילו מדבר סיני לא היה רחוק מאזורים מיושבים, שמהם יכלו היהודים להשיג עצי ארז, עצי שיטים. הן אמת. שמהכתובים מוכח שגם עצי השיטים היו מן המוכן ברשותם של בני ישראל. ובמילא צריכים לומר שכבר הוכנו מקודם לכן אולי על ידי הציווי של יעקב. אבל הגוף אותם הבוי, מכיוון שהיו יכולים להשיג את עצי השיטים מיערות הסמוכים או מתגרי אומות העולם, מדוע הוצרח יעקב אבינו להשתדל יותר מ-200 שנה לפני הציווי המלאכת המשכן בהבאת ונטיית ארזים למצרים. בוא נזכור שמיום שירד יעקב למצרים עד יציאת מצרים חלפו 210 שנים. 210 שנים לפי פירושו של רש"י. הכתוב אומר שהיו 400 שנה בארץ מצרים. רש"י מפרש שזה היה 210 שנים. בוודאי מאות שנים. בחיים טוב לתכנן לטווח זמן ארוך. אני מכיר אנשים שכשהולכים לטיול, אורזים שבוע לפני הטיסה. זה לא הסגנון שלי, אבל אני יכול לכבד את זה, יש מעלות בזה. אבל לארוז 210 שנים, 400 שנים לפני מסע, זה נראה מוגזם. למה הגיש יעקב שהוא צריך להכין את עצי הארז 210 שנים לפני שהיה שום צורך בו? תגיד לילדים, יום אחד תצאו ממצרים, אל תשכחו להשיג ארזים במצרים או בסביבתה, אבל שיהיה לכם עצים. זה לא שיעקב הגיע למצרים בידיים ריקות, לא היה לו מה לקחת, לא היה לו מה לקחת, אז הוא חשב, בוא ניקח שתילי ארז, נשתיל אותם, ניטע אותם במצרים ויהיו ארזים. יעקב בגיל 130 שנה העביר את כל חייו, כל משפחתו, כל הבנים והנכדים, כל הונו למצרים. הדבר האחרון שהיה צריך להוסיף לעגלות זה עצי ארז. את התשובה לשאלה הזו זכיתי לשמוע מהרבי מלובביץ' באותה התוועדות בהמשך השיחות. כאמור שבת תרומה טוב שממזיין. הייתי אז נער כבן 14, אבל אני עדיין זוכר בבהירות את הרגש העמוק, את הרגש העמוק שבו אמר הרבי דברים אלה. הציור עומד חי לנגד עיניי, לשמוע את ההתרגשות המדהימה של הרבי כשהוא אמר את ההסבר הזה. פשוט נפשי יוצא בדברי. מרוב התלהבות ומרוב התרגשות. והתשובה הציע הרבי מלובביץ' לשאלה גדולה זו, למה יעקב אבינו, למה אתה צריך לטרוח בטרחה זו? מרומזת בשם בעל המיימר, רבי תנחומה. ככלל, אם לומדים פירוש רש"י על התורה, רואים שרש"י ממעט מאוד לצטט
את בעלי המאמר, את מחברי התורות בתלמוד ובמדרש, שהוא מצטט בפירושו. רש"י כותב הרבה, מדרשו, רבותינו אמרו, רבותינו פירשו, סתם אומר פירוש. לעתים נדירות הוא מצטט מי אמר את הפירוש. כאן הוא חורג ממנהגו. פירש רבי תנחומה, למה? כל פעם שרש"י מצטט שם בעל המאמר, זה כדי להוסיף איזה עומק, איזה רקע, איזה הבנה מלוכה יותר, איזה המתקה בתוכן העניין. השם תנחומה מסביר מדוע יעקב היה צריך לעסוק בעמל מיותר לכאורה. 200 או 400 שנה לפני שצאצאיו יזדקקו לעצי שיטים האלו. אומר רש"י, פירש רבי תנחומה. הפירוש הזה מגיע מאיפה? מרבי תנחומה. תנחומה הוא מלשון תנחומים. ולכן רבי תנחומה הוא זה שפירש את הדברים האלה, כי יעקב חשב על דבר אחד, על נחמתן של ישראל. איך מנחמים את עם ישראל. יעקב אבינו הרגיש שיום אחד, אולי אותה ארץ שהייתה כל כך מסבירת פנים לו למשפחתו, הארץ שהפכה עבד לראש ממשלה, הארץ שקיבלה בסבר פנים יפות יעקב וכל משפחתו, ונתן להם להתיישב בארץ גושן, ויחזו בה ויפרו בה מאוד, יום אחד היא תפנה עורף לשבט העברי ותפוך את חייהם למרור. וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר, בלבנים, בכל עבודה בשדה, את כל עבודתם שעבדו והם בפרך. ואם זה לא היה מספיק, ויצב פרעה לכל עמו לאמור, כל הבן, הילוד, היעורה, תשליחו וכל הבת תחיון. יעקב אבינו, כמו שאבא יודע, ידע, שעם ישראל יזדקק למשהו להיאחז בו, משהו מוחשי שיזכיר לו, שהם לא שייכים לכאן, והם לא יישארו בגלות הארורה הזו לנצח. משהו קונקרטי, להטביע, בתוך ליבם המיוסר והכואב, את האמונה והתקווה, שממתין להם עתיד מזהיר יותר. תזכור שהם באים ממקום אחר. הם לא נולדו לתוך גלות ולתוך שיבוד נורא. ויום אחד הם יעזבו את הגיהנום ויחזרו הביתה. ודאי תשאלו, הייתה הבטחה מאלוקים? הוא אמר לו, יעקב אבינו, אל תירא מידה מצרימה. אנוכי ירד ממך מצרימה ואנוכי אלך גם לא בפרשת ויגש. יוסף לפני מיטתו בסוף פרשת ויחי כתוב, וישבע יוסף את בני ישראל לאמור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם ועליתם את עצמותי מזה. בפרשת בשלח בהתחלה כתוב, ויקח משה את עצמות יוסף אמו, כי השבע השביע את בני ישראל לאמור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם ועליתם את עצמותי מזה איתכם. נכון, הייתה הבטחה. והיהודים האמינו בהבטחה, ויאמן העם. אבל סוף סוף הבטחה זה דברים, ולא על דיבורים לבדם. יחיה האדם. יעקב היה צריך לתת להם משהו מוחשי, לנחם אותם, לרומם אותם, לחזק אותם, להגביע אותם, שלא יתבעו חלילה בעמק הבכה, שלא יתבעו בים של דמעות כשצופים בהזוועות שמתחוללות לנגד עיניהם תחת ממשלת פרעה במצרים. ומה הייתה הנחמה שיעקב היה יכול להעניק להם? בנוסף כמובן להבטחה מילולית. אלה היו העצים. עצים לוחשים בגלות אפלה. יעקב אבינו מוביל מארץ כנען שתילים, צעידים ורקים של ארץ. הוא שותל אותם באהבה ובמסירות באדמת מצרים. ואומר לילדיו ולנכדיו ולניניו,
יום אחד נכדיי, ניניי היקרים, יום אחד תצאו מארץ מצרים, עליכם לקחת עמכם את העצים הללו. יעקב מת, יוסף מת, כל אחי יוסף מתים, אז כל הנכדים מתים, הנינים מתים, הדורות הראשונים של עם ישראל שעדיין הכירו את יעקב, שהכיר את יצחק ואת אברהם, הדורות האלה עברו מן העולם. ויעמד יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא, ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. פרעה מתחיל לשבד את העם הצעיר בצורה נוראה ואכזרית, וישימו עליו שרי מיסים למען ענתו בסבלותם, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך. ולאורך כל הניסיון הנורא הזה, העבדים העברים, המרוסקים, אלה שעוברים התעללות אכזרית בכל יום ויום, משוטרי, מהקצינים של פרעה, צופים בארזים האלה שצומחים. ובצמיחת הארזים צומחת גם תקוותם. הנה, מרים לילדים ולילדות שלהם, הנה, הנה העצים ששתל יעקב לפני 50 שנה, לפני 70 שנה, לפני 100 שנה. וכשהגלות התארכה, הראו לילדים, הנה, הנה, העצים ששתל יעקב אבינו לפני 200 שנה, לפני 210 שנים, והוא אמר לנו, שאלה העצים אנחנו לוקחים איתנו בצאתנו ממצרים. איזה נחמה זה העניק לעם ישראל. עכשיו תשאלו, למה היה צריך לסחוב שתילים מכנען למצרים? היה מספיק דברים לסחוב, אתם יודעים איך זה, כשמשפחה יהודית עוברת ממקום למקום. תמצא שתילים בתוך מצרים ותעשה את הנטייה בתוך מצרים. זה חלק מהנחמה. כל אבא ואמא בישראל במצרים הראו לילדים וילדות. לא רק שהשתילים האלה יעקב נטע במצרים, שהרבה הרבה לפני שהוא בודם בידי המצרים, העצים הללו צמחו באדמת ארץ ישראל, ארץ הקודש, הארץ שהובטחה להם כמורשת הנצח שלהם, נחלת עולם מאלוקי עולם לעם עולם. כל דור של יהודים הצביעו על עצי הארץ האלו, לתלמידים, לתלמידות, לבני המשפחה, והעביר לדור הבא את הוראתו של יעקב לקחת את העצים האלו כשיצאו ממצרים ויבנו מקדש לקדוש ברוך הוא ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכה. בכל מלא רגש ועצור מבכי עמוק תיאר הרבי באותה שבת פרשת תרומה בניו יורק איך שלאורך הגלות הארוכה והמרה שלהם ארזים אלה לחשו לעבדים היהודים מסר, מסר עוצמתי. זה לא הבית שלכם. זה לא העתיד שלכם. זה לא היעד שלכם. אתם באים ממקום גבוה, מזוכח וקדוש יותר. אתם באים מארץ כנען. תסתכלו על הארזים האלה, הם לא נולדו פה. הם נולדו בארץ ישראל. ובקרוב תעזבו את הארץ הזו מאחור. ותרגישו את האור של גאולה, עוד מעט תלכו למקום אחר, לארץ אחרת, שם תבנו משכן לאור האלוקי אינסופי השוכן בלב כל אחד מכם. עצי הארץ הללו עמדו כסמל קבוע, מוחשי, שקט, אבל חזק וגבוה, והעניק אומץ, כבוד, חזון ותקווה לעתיד מזהיר. הם נתנו לאומה של עבדים מיוסרים ואומללים משהו להיאחז בו בצורה קונקרטית בעודם נאבקים תחת עול המדכאים המצרים. העצים הללו הפיחו בעם ישראל תנחומין, תנחומה, רוח של תקווה, רוח של עוצמה ברגעים הכי אפלים.
של הגלות הם יכולים להצביע באופן פיזי. תראו, העצים האלה אנחנו ניקח איתנו ממצרים. העצים האלו הגיעו מארץ ויחזרו לארץ. וכאשר העם היהודי נאחז בעצי הארז הפרי-היסטוריים של יעקב, לרגע קצר הוא הרגיש חופשי. זה הזכיר לכל עבד יהודי שבמהותו הוא לא עבד, הוא לא ראוי לאכזריות, הוא לא ראוי להתעללות, הוא לא ראוי לדיכוי ולהקעה ולהשמדה, הוא לא ראוי שיקחו את פניו הסחרים וישלחו אותם לנילוס. אתם בני חורים בעצם מציאותם, כי אתם נולדו ואתם בצלם אלוקים, ויום אחד תראו את החופש הזה. יש פה, הסביר הרבי, גם סמל עמוק לכל הדורות כולם. איך אומר הספר תהילים? צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון יזגה. יעקב אבינו בחזונו האהבהי והגדול, נטע ארזים במצרים, כדי להעניק לעם היהודי תנחומן, נחמה, לאורך הגלות האכזרית והמרה. והשם אלוקי ישראל נוטע ארזים כאלה בקרבנו לאורך ההיסטוריה הארוכה והסוערת שלנו. הגמרא במסכת יומא למד חטא אומרת, אומר רב חייא בר אבא, אומר רב יוחנן, ראה הקדוש ברוך הוא שצדיקים הם מועטים, עמד ושתלן בכל דור ודור. אלה הם ארזי הלבנון, אדירי התורה בעלי תריסן במשנה בגמרא. בכל דור ודור השם אלוקי ישראל נוטע ארזים כאלה, נשמות כאלה המספקות לנו קישור לעבר ותקווה לעתיד. אלה הם הצדיקים נשיאי ישראל שמרימים את היהודי מעל חושך הגלות. הם נקראים נשיאי ישראל. מה זה נשיא? מלשון התנשאות. למה? כי הם מרימים, לא כי הם מנוסעים, כי הם יודעים לרומם. למה אני צריך רבה? רבה אמיתי, רבה אותנטי. מה תפקידו של מנהיג ישראל אותנטי? איך אתה או את יודעת שמישהו באמת רבה בישראל, נשיא ישראל אותנטי אמיתי? הצדיק הוא נשמה כזו שכשאתה מסתכל עליה, אתה כבר מרגיש מרומם יותר. יש אנשים שכשמסתכלים עליהם, אני מרגיש נמוך יותר. אני מרגיש נחות יותר. אני יצא מאיזה רגע של אכזבה עצמית. אבל זה לא נשיא, זה לא נשיא ישראל. זה לא דרוש בני ישראל. רבי זה רשותי וזה דרוש בני ישראל. רבי זה מי? כי סיסו, כי טיסס ראש בני ישראל. זה שנותן לך להבין את הראש שלך, להרים את הראש שלך. זוהי נשמה שכשאתה מסתכל עליה, אתה מרגיש שאתה ארז בלבנון יזגה. אתה מתחיל להרגיש פתאום את העוצמה, את האינסופיות, את החשמל האלוקי שזורם בך ובתוכך. אתה רואה את עצמך בצורה שונה. אתה כבר לא יהודי של גלות והשתבדות. אתה יהודי של גאולה. אתה לא קורבן לנסיבות. אתה שלוחי של אדם כמויסי. שלוחי של אדם העליון, כפי שכתב בלטניה בלכודתו ויקרא, שלוחי של אדם העליון כמותו. אתה מציג ואתה מגלם ומייצג את האור האלוקי ששופע וזורם על ידך בכל רגע ורגע ובכל הנסיבות. כארז בלבון יזגה, אלה הם הארזים שנוטע הקדוש ברוך הוא בכל דור ודור. רבי נוסון שפירא, אחד מהמקובלים הגדולים, הוא נפטר בשנת ה' תוף המגל, הוא חיבר ספר מגל העמוקות, הוא נקבר בקרוקו, היה בקרוקו, בקרקוב, בפולין. יש לו ספר מגלי העמוקות, אז הוא כותב שנשיא זה ראשי תיבות מצוצו של יעקב אבינו. נשיא נון זה ניצוצו, שין של יוד יעקב א' אבינו. למה? כי יעקב לקח את הארזים
את השתילים ונטע אותם במצרים. אבל הוא לקח ארזים אחרים וגם נטע אותם במצרים. זה הניצוצות שלו. כל נשיא בישראל זה ארז, זה ניצוץ של יעקב אבינו. זה אחד מאותם ארזים רוחנים שיעקב נטע לאורך כל הגלויות של עם ישראל שכולם נקראים על שם מצרים. והארזים האלה נושאים איתנו דרך מדבר העמים לאורך כל ההיסטוריה שלנו. אלה הם הארזים הרוחנים שבכל דור נשמות המתנסות מעל הסערה והחושך והדוחק והלחץ והדיכאון של גלות. נשמות הנטועות בראשית הקודש של ארץ ישראל מראש צורים אראנו מגבעות אשרנו. ומצביעות תמיד לעבר יעד של גאולה. נשמה ששתי רגליה עומדות על הארץ, אך ראשה נוגעת לשמיים, סולם וצבא הצברי שמגיע שמיים, כאשר הלחץ והחלחלה של החיים מאיימות להכריע אותנו. אנחנו מסתכלים על הארזים שהושתלו בתוכנו, לומדים מהם, מקבלים השראה מהם, והארזים האלה מקבלים נחמה, הדרכה, אומץ, עידוד. אנחנו נזכרים לפתע מי אנחנו ומה אנחנו מסוגלים להיות. זהו תפקיד של מנהיג בישראל, מנהיג משפחה, מנהיג קהילה, ובעידן שלנו מי מאיתנו לא מנהיג. כל אחד, תאמינו לי, הוא רבה, קטן או גדול. ומה זה רבה אמיתי? מה זה מנהיג? מה זה נשיא? יהודי, שבעצם נוכחותו ואהבתו, או נוכחותה ואהבתה, מזכיר לכולנו שאנחנו גבוהים יותר, שאסור לנו להיכנע לחיים של ייאוש, צמצום, קטנות, פרינס, דיכאון, קהות החושים, קהות הכעוס. אתה שגריר של אלוקים בעולמנו, שלוחו של אדם כמותו. אתה שגריר של אהבה, אור, תקווה, ניפוי, שיקום, גאולה. מישהו אמר פעם, מה זה אהבה? הוא אמר, לאהוב אדם זה ללמוד את הניגון שנמצא בליבו, ולנגן לו את הניגון הזה כשהוא שושך אותו. זה התפקיד של כל אחד מאיתנו. בגלות אפלה של מצרים העניק יעקב לחישה של עצים. כשאני פוגש מישהו, כשאתה פוגש מישהו, כשאת פגשת מישהו, נער או נערה, ילד או ילדה, בחור או בחרה, מבוגרת או מבוגר, זקנים ונערים, צעירים, בכל שלב בחיים אני פוגש מישהו שאולי נמצא בדיכאון, שצריך קצת חיזוק. אני רוצה להזכיר להם מי הם. אני רוצה לזמזם בשבילם את הניגון הנצחי שלהם. שמעתי פעם מהרבי בלובביץ', זה היה בשבת, פרשת שמות טוב שנון ב', אחד מההתוודיות האחרונות שלו. הוא אומר, אנחנו עומדים בהגדה של פסח, כן? אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה, ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות, עד שדרשה בן זומה. למען תזכור את יום צסכם ארץ מצרים, כל ימי חייך, ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות. הגמרא בברכות מספרת שבאותו יום התמנה רבי אלעזר בן עזריה לנשיאות. שאל הרבי מדוע הדבר הראשון שדיברו עליו, כשרבי אלעזר בן עזריה מתמנה לנשיאות, זה על המקור שצריכים לספר ולהזכיר יציאת מצרים בלילה, שזה באמת חלק מההלכה היהודית, שצריכים להזכיר יציאת מצרים ביום ובערב. ואמר הרבי אז, אני זוכר, וואו, אמר, כי זה תפקיד של נשיא בישראל. קל לזכור על יציאת מצרים ביום, כשהשמש זורחת, כשיש בהירות בעולם, כשהכל ברור ובהיר, אני יכול לזכור על גאולה. אבל כשיש חושך, כשיש מבוכה, כשיש אפלה, כשיש בלבול החושים, כשאני מרגיש כל הכישלונות שלי וכל הטרגדיות שלי, אז קשה לזכר ביציאת מצרים. אז אני מרגיש השתפדות ליצרים האפילים שלי, להתמכרויות שלי, להביות שלי. אמר הרבי, מהו תפקידו של נשיא מלשון התנסות? אוף היי בניידן, כך אמר, אוף היי בניידן, להקביע יהודים, תראה להם מי הם, לא תראה להם מי אתה, זה לא נשיא.
זה לא מנהיג. מנהיג זה לא שאתה תסתכל מי אני. אני רוצה שאתה תראה מי אתה. כאלז בלבון אין יזכה. תראה את האלז בתוכך. אתה לא איזה עץ יבש, מת, בלי לחלוכיות, בלי יניקה. כאלז בלבון אין יזכה. וכשאנחנו מתחברים לבן אדם כזה, כשאנחנו מתחברים לרבי כזה, גם אנחנו נפחים לחופשים. חופש אמיתי, אין לך בן חורין על מי שעוסק בתלמוד תורה. כולנו חשופים לאתגנים, מכשולים, לחצים. עלינו להתמודד עם טראומות, עם חושך, כאב, התמכרות, דיכאון, אכזבה, לפעמים התעללות, זוהמה, השפלה. אנחנו יכולים בקל להיות אדישים, צינים, מרוחקים, מנותקים. יש אולי בעיות בשלום בית שלי, בחינוך הילדים, בגידול הילדים. אבל כשאנחנו מביטים בארזים שבקרבנו, ובהארז שבתוך נפשי, ובתוך נפשך, אנחנו זוכרים שאנחנו חלקיקים של אינסוף. אני לא עבד. אני חלק של אינסוף. אני התגלמות של אור אינסוף בעולמנו. אנחנו חלקיקים של אינסוף שנשלחו לעולם הזה כדי לשנות את הנוף. אנחנו זוכרים שאנחנו במסע מהר סיני לגאולה, שככל שהגלות הגשמית או הרוחנית נראית יפה, היא לא הבית האמיתית שלנו. אל תעשה שלום עם גלות, אל תשלים עם זה. אנחנו במסע. מיציאת מצרים, כי מיצא אתכם ארץ מצרים, הרינו נפלאות עד לעבר גאולה. ילד שהוגלה מחק אביו, גם אם הוא גר במלון הילטון, חי בגלות. זה תפקידו של כל נשיא אמיתי בישראל, להזכיר לי שגם בעודי בגלות, נשמתי יכולה להמריא על כנפי הנצח, ושאני תמיד, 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 גם באמצע הירידות, אני תמיד במסע לגאולה אמיתית ושלמה במהרה בימינו. אמן.